מה את מסתכלת ככה? לא, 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 אתם לא מבינות איזה רעיון גאוני עלה במוחי עכשיו. אני פשוט המומה מהרעיון הזה. תקשיבו, אפשר ככה לכתוב את העונה השלישית של השיר שלה. אוי, שנו, חלי, די, זה באמת לא רלוונטי. אל תגידי לי, נו, חלי, באמת. תקשיבי, כולם שם. זוהר להט ונינט וכולם, ויונתן גם כן שם. כולם היו שם, כולם שיחקו את עצמם. זה יכול להיות רעיון גאוני, אני נשבעת לך. תקשיבי, הם מתגייסים ללהקה צבאית, אוקיי? כולם חיילים. רני לא. רני בהתחלה הולך לקרבי, אחר כך להט להט הוא נכנס ללהקה, ואז הוא פוגש במתנחלת מסתורית. אוי, די, נו, באמת, זה ממש אידיוטי. לכי תציג את זה לאודי שניר, האידיוט, הוא יקבל את זה בשמחה. אני אנסה לחשוב מי תשחק את תמר. רודברג. רודברג. אגם רודברג יכולה לעשות את זה לא רע. זה פשוט מדהים. מה? אתן לא קולטות? מה שדיברנו עליו אתמול, העונה השלישית החדשה של השיר שלה? לא, אתם לא נורמלית, זה פשוט, זה כותב את עצמו. תחשבו על זה, זוג. בשני עולמות נפרדים, הפוכים, מנוגדים, ואין ביניהם שום דמיון. האבא כועס, הרוסה הזוהמת, פורסת חולצות, היא קצת מז'וננת, אבל בסוף...